מוכנים? האולטרס ימי, הולך ככה ימי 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 יש לטעם של ימי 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 יש לטעם של ימי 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 אם זאת אהבה עיוורת, אני איתה לא רואה בעיניים. אי אפשר לעמוד מול הגברת, הלב שלי צריך קביים. וביט פעם נשק לה ליד, כובש אותה כמו ג'נטלמן. אני מציל את המצרות, בורדי סופרמן. אוהב לחלום אותך, תני לי לישון. תואם אותה, עושה לה ימי וגונר לה את הלשון. לא קונים אותה בכסף, לא דוחים אותה כמו צ'קים. היא אוהבת איך שסדריק שר לה, ובאוזן היא לוחשת לי בקים. אני חולה על ממי, ואין לזה תרופה, כי יש לה טעם ימי, כזאת היא חריפה. חולה עלייך ממי, תבואי יפיופה, כי יש לך טעם ימי, כזאת היא חריפה. שהיינו מנצחים את המלחמה אם לצבא הייתה פצצה כמוך, וגם אם החיפוש תהיה בתוך סיאנס אתה לא ימצא עוד נשמה כמוך. גם אם אקח אותה לדייט על השמש אז מה, בחורה לא תהיה חמה כמוך, וגם במשתלה הכי גדולה במדינה אין פרשר פה בהגזמה כמוך. הודיני בקלות יכל להיות מאושר